שלום לכם צופים נכבדים, אתם צופים בסרטון של אתר טופרזול. רציתי להדגים לכם היום וללמד אתכם איך מרכיבים שולחן מודולרי. אוקיי, אז יש לנו 4 רגליים. כך נראית הרגל. אוקיי, זה החלק העליון, יש בו 8 חורים, 2 מכל כיוון, ולמטה יש 2 חורים לקושרות רוחב. אז ככה נראית הרגל. הפרופיל הוא 3 על 3 בעובי 2 מילימטר. אלה קושרות האורך. אוקיי, זו קושרת אורך עליונה. עוד קושרת אורך עליונה וקושרת אורך תחתונה, זה לרגליים, איפה שמסיימים את הרגליים. עכשיו, קושרות רוחב, יש 2 קושרות רוחב עם חורים, זה הולך ללמטה. אוקיי? ויש 2 קושרות רוחב לחלק העליון. אנחנו נתחיל את ההרכבה באמצעות קושרות הרוחב התחתונות וקושרת אורך אחד. אוקיי? אז השלב הראשון בתהליך זה להרכיב את הקושרות האלה בצורה כזאת של הבסיס. זה יהיה למטה. אז אני אעשה את זה ונמשיך משם. אוקיי, אז זו קושרת הרוחב, ובעצם אנחנו לוקחים אותה ושמים אותה על הקושרת אורך ומבריגים. אוקיי? עכשיו צריך לציין שלא מחזקים את הברגים עד הסוף. את כל הברגים, שימו לב, אנחנו נבריג 90% באורך ואז נעצור, ובסוף ניתן חיזוקים לכל הקונסטרוקציה. אוקיי, כמו שאתם רואים, סיימנו את שלב ראשון של הבסיס. עכשיו אנחנו נעבור לשלב השני של חיבור הרגליים. אוקיי? אז אנחנו לוקחים את החלק הזה ומחברים אותו כאן. אז נעבור לשלב הזה. אוקיי. טוב, כמו שאתם יכולים לראות, סיימנו את השלב הזה. הרכבנו בשלב הראשון את הפס הראשי של הקושרת התחתונה, אחר כך לפסי רוחב. שלב שני חיברנו את הרגליים, ועכשיו בשלב השלישי אנחנו נחבר את הקושרות מלמעלה, ולסיום אנחנו ניתן חיזוקים עם מברגה או עם מפתח אלן. אני ממליץ עם מפתח אלן כי זה שומר על הראש של הבורג. אז זה בעצם התהליך. חשוב לציין שאם אתם משתמשים במברגה, אז בשלב הראשון כשאתם מברגים את כל הברגים, תשימו את זה על הכי חלש. כלומר שאין מומנט, מספר 1 או משהו רך. ורק בסוף לעשות את החיזוקים כמו שהסברתי. וזהו. יש לציין שלמטה זה מגיע עם פקקים. לפני שמרכיבים את הכל צריך לתקוע את הפקקים של הרגליים מלמטה. יש אפשרות נוספת לשדרג את השולחן ולהביא אותו עם רגליות פילוס. זו אופציה נוספת. טוב, סיימנו עם ההרכבה. אתם יכולים לראות. נתנו את החיזוקים עם המפתח אלן. ואפשר לראות איך זה עובד. אתם רואים? יש 2 ברגים שחוצים אחד את השני. הנה, תסתכלו בפנים. תוכלו לראות איך זה עובד. הברגים מצטלבים. העובי הוא, כמו שאמרתי, מאפשר לנו הידוק מאוד חזק. הקונסטרוקציה היא מאוד מאוד חזקה ועמידה לשנים. וזהו. זה 6, אתם יכולים לראות, זה 6 סנטימטר הגובה. אוקיי, ככה שזה נותן חוזק מאוד גבוה לפלטה. תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון וקנייה מהנה.